בשנת 2005, לאחר בקשות חוזרות ונשנות, אישרה רשות הטבע והגנים לצוות שלנו לבצע שתילת אלמוגים על בלטי האלמוגים בחוף הדקל. רוב הבלטים המקוריים היו כמעט ללא כיסוי אלמוגים, כנראה עקב השפעת הנמל המסחרי הקרוב. למרות המיקום הלא מועדף, יצאנו לפעילות השתילה. קידוח חורים בעזרת מקדחה פנאומטית העובדת על אוויר והכנסת שתילים בקיבוע סימון עם דבק למעקב עתידי. מעקב ארוך שנים מתבצע אחר השתילה בבלטים השונים הנמצאים באותו אזור, ואשר חלקם מוצלחים יותר מהאחרים. לי יצא לפני כמה ימים, מאי 2016, 11 שנה לאחר תחילת השתילה, לצלול, לבקר ולצלם את השתילים שלי שגידלתי במשתלת האלמוגים ואשר נשתלו במקום. המחזה היה מדהים ומרגש. בדיוק כמו לבוא ליער צעיר שנטעת לאחר הרבה שנים ולראותו בשיא תפארתו. בלט האלמוגים שהיה בתחילה פגוע ושומם נראה כאן מכוסה אלמוגים כשעננה סמיכה של דגים מכסה אותו. נווה מדבר באזור חולי זה אשר מרכז אליו מינים רבים למערכת אקולוגית קטנה. זאת המטרה בשיקום אקטיבי, לתת דחיפה לשונית לכיוון של שיקום והתחדשות. נכון, לא כל שתילי האלמוגים שרדו, אך ההנדסה הסביבתית שהשתילה יצרה שינתה את כיוון ההתחדשות בבלט מדעיכה לצמיחה. האלמוגים השתולים יצרו מגוון בתי גידול שמשך אליו אלפי דגיגים וחסרי חוליות שונים. הבלט הנמצא במסלול צילה של צוללים רבים הצוללים בחוף הדקל מהווה נקודת עצירה וחוויה במים הרדודים ומעשיר את העולם התת-מימי במראות ובמגוון בעלי חיים.